נפתחה תיבת פנדורה שחשפה מיליוני מסמכים ואת הסודות של הרבה הרבה מיליארדרים, פוליטיקאים ואחרים שניסו להחביא אותם. ממש ברגעים אלה מותרים לפרסום מסמכי פנדורה. הדלפה של מיליוני מסמכים כלכליים שמתפרסמת היום בכל העולם. חושפים את החשבונות המוצפנים שמוחזקים במוסדות זרים על ידי נשיאים, ראשי ממשלות, אנשי עסקים. כך חושף ארגון תחקירנים בינלאומי במסגרת פרסום שמכונה מסמכי פנדורה. מסמכי פנדורה זאת ההדלפה הכלכלית הכי גדולה מאז מעולם. אנחנו מדברים על 12 מיליון מסמכים שדלפו מחברות, 14 חברות, שנתנו שירותים במדינות אופשור, במקלטי מס. המסמכים האלה הקיפו הון של 13 טריליון דולר. ההדלפה הזאת הגיעה לארגון התחקירנים הבינלאומי, ICIJ, ארגון אמריקאי מאוד ותיק, שבונה פלטפורמות שמאפשרות לקיבוצים גדולים של עיתונאים שהוא מרכז לחקור את ההדלפה הזאת ביחד. במקרה הזה אנחנו מדברים על 600 עיתונאים מ-117 מדינות. מקלטי מס, הכוונה היא למדינות שמטילות שיעורי מס מאוד מאוד נמוכים. הרבה מקלטי המס האלה זה איים אקזוטיים באוקיינוסים. בדרך כלל השימוש הוא הקמת חברה שאין בה פעילות של ממש. החברה מחזיקה בנכסים מסוימים. בדרך כלל המרשם של בעלי המניות או בעלי הזכויות של הנכסים האלה לא מפורסם, וככה הם זוכים באנונימיות וגם משלמים מס מאוד מאוד נמוך, בדרך כלל לא משלמים מס בכלל. מי שמאבד את המס הזה זה מדינות שבהן יש תושבים, מדינות שמספקות שירותים, והיו מטילות מיסים על חלק מההכנסות, על חלק מהנכסים, לפחות על הכנסות פסיביות. ופה, בגלל שמצליחים לטשטש את הנכסים האלה ואת התשואה עליהם, אז המדינות מפסידות. מהתחקיר הגדול ששומרים עשה במסגרת העבודה על הפרויקט, הסתבר לנו שיש לא פחות מ-565 ישראלים שהם המוטבים הסופיים של חברות במדינות אופשור. חשוב להבין שהעבודה על המסמכים היא נורא נורא מסובכת, שבעצם במסמך לא מופיע סיפור כסיפור. זה לא שאתה פותח את המסמך ויש לך את הכותרת. המסמך כולל רק רמז שממנו אנחנו יוצאים לדרך עם תחקיר שלוקח חודשים רבים. אנחנו, כדי למצוא את הישראלים, התחלנו בחיפושים כללים כאלה, כמו דרכון ישראלי, ישראל, שהופיע שם לא פחות מ-40,000 פעמים, ובהמשך התחלנו להריץ שמות של אנשים ספציפיים. אולי הבולט שבהם זה ניר ברקת, האיש שרוצה להתמודד על רשות הליכוד ובהמשך גם על רשות הממשלה, שגם החזיק אחוזים מחברה שרשומה במקלט מס, חברת אופשור, וגם היו בעיות לכאורה שעולות מהמסמכים האלה ביחס להסדר הנאמנות שלו, כפי שהוא הגיש אותו לכנסת עם בחירתו בתחילת 2019. דוגמה אחרת היא של השר לשעבר חיים רמון, שבעצם במסמכים מצאנו שניהל עסקים לא כל כך מובנים עם חברו ומכרו משכבר הימים, המיליארדר האוסטרי מרטין שלף. רמון בעצם קיבל לחזקתו חברה עם הפסדים נורא נורא גדולים ומעט מאוד זכויות, מה שמעורר סימן שאלה או לפחות תהייה ביחס להיגיון הכלכלי של החזקת החברה הזאת. דמות מעניינת אחרת שמצאנו בתוך המסמכים היא המפיק הוותיק ארנון מילצ'ן. מילצ'ן החזיק באי הבתולה לא פחות משבע חברות שבתורן החזיקו רכוש בערך כולל של כמעט חצי מיליארד דולר. הסיפור הזה שופך אור מסוים על אחד הפרקים שמופיעים בתיק 1000 ובכתב האישום נגד בנימין נתניהו. להחזיק כספים במקלטי מס זה אולי חוקי, אבל מעלה שאלה עקרונית אחרת. מה המשמעויות החברתיות והכלכליות כאשר חברה מסחרית או אדם פרטי עושים עסקים והון במדינה וקהילה מסוימת, לפעמים תוך שימוש במשאבים הטבעיים של אותה מדינה, ולאחר מכן פונים וחומקים מתשלום מלא של מיסים. מיסים שהאדם הפשוט, ללא סוללת עורכי דין ויועצים כלכליים, משלם. מיסים שיכלו ללכת למערכת הבריאות, למערכת החינוך ולשיקום הנזקים הכלכליים ממגפת הקורונה. אם אנחנו לא מתייחסים רק לשאלה המיסויית, יש פה גם שאלה מוסרית גדולה ומשמעותית. האם חברה שפועלת במקום מסוים, מיליארדר שמרוויח ממקום מסוים, האם ראוי ונכון שהם ישלמו את המיסים שלהם באותו מקום? מסמכי פנדורה מציפים את השאלה הזאת במלוא עוצמתה וגם נותנים תשובה. כל עוד קיימים מקלטי מס, חברות ואנשים פרטיים ינסו להחביא שם את כספם.